Ua. זורק לבריכה כל הזמן, אבל הדגים היו שם. אבל הם יזוזו פה איפשהו, אני לא יודע. אולי הלכו לשם. הגיוני שהם הלכו לשם. אמרתי לך? הסטיילון? עם הסטיילון. הגיוני שהם ילכו לשם, אלי. כן. ברוק ימין, טוב, אתה מביא משהו אחר? לא קטן, אחי. אתה גדול, אחי. או, יפה אחי. וואו. משהו קטן. תראה איך הוא מסתובב כמו מוש. כן, רואה בנאמה. עלייה. עשר וארוך. תרחון קטן, מה זה? לא לראה. תרחון, איזה חמוד. תראה, ישר למים. מוש סטייל. סתם בשביל טיול אבל. אה? סתם זה טיול. הופ. עוד אחד כזה. ראיתי אותו בא. הופ. אוי, ראית? כן, הוא פה. אצלי, תכף. וואו, איזה אטרף. מסכן. הייתי מדויק, אל תגיד. בוא לה, אי. אחי, אתה מעליי נראה לי. תקפיץ על המים, ובוא משמאלי אולי. אתה עליי, עצור. קח את זה. לפני שהיא תמשוך, אחי, תנסה. היא השתחררה לי? היא בסלע? לא, היא פה. גדולה, זוז טיפה.
טוב. מה זה, אתה רחון, אחי? אתה רחון, ענק. יאו, תיכון! זה ברוק. לא מאמין. אתה למות.